גר שמל ולא טבל ונכנסה השבת, מה יעשה? כי יהודי שחילל שבת חייב מיתה, וגוי ששמר שבת חייב מיתה. אמנם לא חייב מיתה בדין, אבל חייב מיתה בידי שמיים. אז שימול הוא ביום ראשון. מה לו ביום ראשון? הוא היה חולה עד שבת, אי אפשר למות. אותה שאלה תישאל על ספק גר. לא ברור אם יהודי, אם הוא גוי. לא יודעים אם האמא שלו וסבתא שלו יהודים גויים. אז הוא לומד לגיור. אבל בינתיים הוא ספק יהודי, ספק גוי. ישמור שבת או לא ישמור שבת. כמובן יש מילתא דבדיחותא הידועה. על אחד אומר לחברותא שלו, תראה, אנחנו חברותא כבר 8 שנים, ויש לי נקיפות מצפון כי אני מסתיר ממך שאני גוי. אתה גוי? אז מה אתה עושה בישיבה? כי אנחנו ברוסיה שוחרים דעת, ואין אתגר אינטלקטואלי כמו גמרא. אבל אם אתה גוי, אסור לך לשמור שבת. כל שבת אני עושה עבירה אחת. איזה עבירה? מטלטל, טלית לבית הכנסת. אבל יש עירוב, ואתה סומך על העירוב שלהם? טוב, שלהם. אבל חוץ מהמילתא דבדיחותא, מה הפתרון? יש קצת יותר מ10 פתרונות. פתרון המנחת חינוך, מוסך השבת, מצווה למד בית, עוד וב. חצי שיעור. כגון יכתוב עוד אחת. שליהודי זה איסור רבנן, ולגוי זה איסור דורייתא. כי כל השיעורים והחציצים והמחיצים הם הלכה למשה מסיני ולא ניתנו לגויים. אז הוא כתב אות אחת, הוא כתב. לנו זה חידוש שצריך 2 אותיות. לכן אם הוא כתב אות אחת, אות אחת, אומר מנחת חינוך, זה פתרון. פתרון שני, מה? ליהודי, לא לבן נוער. לא, אות אחת זה מדרבנן, ככה אנחנו פוסקים. שני, הרמב״ם אומר, שלמה אסור לו לשמור שבת? כי אסור לגוי לחדש דת. אלא אם הוא רוצה יהיה בנוח, אם הוא רוצה יתגייר, אבל לא יכול לחדש דת. הרי פה הוא לא מתכוון לחדש דת, אלא הוא עושה את זה מספק. הוא עושה, הוא שומר שבת, כי הוא מפחד שהוא יהודי. הוא לא הולך לחדש דת לגויים. לכן, לפי שיטת הרמב״ם, זה מותר. דבר שלישי. יעשה מלאכה שאינה צריכה לגופה. מלאכה שאינה צריכה לגופה, אנחנו פוסקים. אמנם זה מחלוקת תנאים, מחלוקת ראשונים, אבל רוב הראשונים אומרים לך שזה לגופה,
אדם פטור. מה זה מלאכה של הרי גופה? הוא לא צריך את המלאכה. אם אני מוציא כיסא החוצה כי אני צריך כיסא בחוץ, זה מלאכה של הרי גופה. אם אני מוציא כיסא בחוצה כי אני לא רוצה אותו בפנים צפוף לי, זה הרי גופה. אם אני מכבה את הנר כי אני זקוק לנר כבוי, כגון הבעל שמהבב את הנרות מכבה שיקל להדליק, זה מלאכה שצריך לגופה. אם אני מכבה את הנר בשביל החולה שישן או שהגוי לא יגלה אותי, זה מלאכה שאינה צריכה לגופה. ולכן, זה חידוש, כי זה בדיוק אותה מלאכה. החידוש של מלאכה שאינה צריכה לגופה, זה ליהודים. לגוי אין חידוש כזה. הוצאת, הוצאת. שיטה נוספת. בעל אפלה. אצל היהודים, היום הולך אחר הלילה. אצל הגויים, הלילה הולך אחר היום. בערב, בוקר, יום ראשון. קודם ערב, אחר כך בוקר. אבל הגויים כתוב יומם ולילה לא ישבות. לכן יעשה מלאכה מוצאי שבת. שלנו זה חול ולא זה שבת. תירוץ נוסף. גוי ששבת חייב מיטה כי הוא גנב. גוי שגנב חייב מיטה. הוא גנב את השבת. השבת זה שלנו. זה לא לאומות העולם. ביני ובינו ישראל אותי עולם כשיש דמים. אתה גנב. אבל אם הוא שובט, בגלל ספיקה הוא לא רוצה לגנוב. מה אתה רוצה ממנו? חתם סופר חידושים לשבת קופלמת את עמוד ב'. ילבש תלית מצויצת. אם הוא ישראל, זה בגד. זה לא חילול שבת. אם הוא גוי, זה סתם דבר משון נדיק. זה לא בגד. אף אחד לא הולך לבוש ככה. ולכן, הוא מחלל שבת. אגב, יש פוסקים שחידשו שבימינו תלית קטן חורף, קיץ, זה לא בגד. כי חם. אז בשביל אתה לובש את זה? כי זה מצווה. אז זה לא בגד. זה מצווה. כי אתה מזיע. ולכן אסור לצאת מחוץ לתחום עם תלית קטן. צמר עוד יותר, אבל גם זה מזיעים. ומי שלא סומך על העירוב, נגיד בירושלים, הוא לא יכול ללכת בשבת עם תלית קטן. אבל זה חידוש בריבוע. פעם הרב סולובייצ'יק, הוא הלך בשבת בתלית קטן מסיבות שונות. התפלל בזה בית כנסת, אחד אומר לו, למה אין לך תלית קטן? ומה אפשר לדעת מה אתה מתעניין, נכנס לי בעניינים. הוא אומר, מעשה רב. אמר, תחליט שאתה תלמיד שלי ואני אענה לך. מה הוא דוחף את האף איזה חצוף? שואל תלמיד חכם. הפלאה, פנים יפות, פרשת נוח, אמרנו. ומעשה בירושלים, שהרב שמואל סלנט נסע לאירופה לגייס כספים ליישוב הישן, והיה בוורשה, בביתו של אדמור מגור, הרי חידושי ערים. והיה גר בירושלים שנימול לשם גירות,
שעושה ולא נתרפא ממילתו. אז הוא לא טבל. ממלא מקומו של הרב שמואל זלנט, הגאון רבי אשר למל לוי, הורה מטעם הבד"ץ שיחלל שבת. כי גוי ששבת חייב מיתה. פרצה סערה גדולה, שלחו שאלה לגדולי ישראל. רבי שמואל זלנט אמר לו, אחר שהוא מל, אמנם הוא לא יהודי גמור, אבל אינו נקרא בגדר גוי שאסור בשמירת שבת. הוא יהודי, הוא לא יהודי, אבל הוא גוי בדרך, הוא כבר לא גוי, הוא יהודי בדרך. וכן הסכים חידושי ערים, וכן פסק ארוך ונר, בשוד מן הנציון צדי א', ותורות רבינו שמואל סלנט, חלק א', סימן ל', ודערית שמואל צדי צדי ד'. פשוט בניין ציון, שיסחוב מסעות שלנו זה לא מלאכה, זה טרחה, אבל הגוי זה מלאכה, כי הוא סוחב, ספסלים, כיסאות, כבדים, כי אצלו הולכים על פי גדר, רגיל, כל שבת יתורן לסדר כיסאות. חתם סופר, חידושים ליום הכ"ח עמוד ב', יעשה עירוב תחומין וילך 2,000 אמה. אם הוא ישראל, זה לא חילול שבת. אם זה גוי, זה חילול שבת. כי לא נתחדש אצלם הדין של עירוב תחומין. יש להם הדין, היצא איש במקומו ביום השבת. הרב ישראל סלנטר. קובץ הנאמן שם על המ"ב עמוד ג', ימנה שליח גוי לעשות מלאכה. אם הוא יהודי, אין שליח לדבר עבירה. עבירה היא לא שלו, היא של הגוי. מדרבנן ודאי אסור, אבל לא מדאורייתא. אבל אם הוא גוי, הרי שהוא לא שבת, כי הוא שלח. כי לגבי גוי אני לא אומר אין שליח לדבר עבירה. זה חידוש. פרשת דרכים. זוטה, לבעל מלוא הרועים. זה לא פרשת דרכים הרגיל. יעשה מלאכה כדי שלא ייחשב ל... כדי שלא יהיה לו דין גוי של שבת. לכן זה מלאכה שאינה צריכה לגופה. כי המטרה שלו בעשיית המלאכה זה לא המלאכה, אלא זה מטרה אחרת. איזה מלאכה? שאינה צריכה לגופה. קודם אמרנו שיעשה מלאכה שאינה צריכה לגופה. לא! כל מלאכה היא מלאכה שאינה צריכה לגופה. היו יהודים, חיילים, בצבא גויים, פקודה בשבת, אם הוא לא יעשה את המלאכה, הוא יענש קשות. יש פוסקים אמרו, יכול לעשות את המלאכה. כי הוא לא עושה את המלאכה בשביל המלאכה. הוא עושה את המלאכה שלא יוציא אותו להורג או יענשו אותו קשות. אם כן, זה מלאכה שאינה צריכה לגופה, זה מדרבנן, זה מותר לו בשעת התחלה. זה חידוש. אבל כמובן, צריך בשעת הדחק לסמוך גם על חידושים. כשהייתי חייל בחוץ לארץ, שבת הראשונה אמרתי לממקף, אני יהודי דתי, מחר אני לא עושה כלום. מה זה כלום? כלום זה כלום. הוא לא יודע מה לעשות עם זה. העביר אותו לסמן, אני לא עושה כלום. מה אתה לא עושה כלום? אני אפילו לא הולך שמאל-ימין. דכתיב לא יהיה, כאילו חכה שבת, כאילו חכה חול. לא הולך שמאל-ימין. סייגן, סיירן, פקנסטרן, טסנטרן, סגן אלוף, גנרל, מפקד הבסיס של חיל אוויר.
אם כן, ידידי הצעיר, מה הבעיה? יהודי דתי, שבת, אני לא עושה כלום. הוא אומר, אתה יודע, במלחמת סיני הייתי טייס, וגם החברים שם שלך היו טייסים, וזה היה שבת, והם טסו בשבת, והם טסו יפה מאוד. לא הייתי מעוניין ביותר מדי הסברים, אמרתי לו, זה פיקוח נפש. טוב, אין פה סיכון שיהיה פיקוח נפש. אמר, טוב, נו, אתה מקבל כל שבת חופש, אבל ביום ראשון, שכולם יוצאים לחופש, אתה תורן קבוע, עושה את כל המלאכות של כל המחלקה. אמרתי, תודה רבה, אדוני הגנרל. אז הבנתי שהוא תמן לי מלכודת. אמר, כן, ככה אתה אומר? כן. אז תקבל גם שבת, גם יום ראשון. המכונה יש שם אצל הגויים, שבת שני של גלויות. מכאן אתה למד שהטייסים שלנו טסים טוב. כל השאר זה שטויות, אבל שהטייסים שלנו. אחר כך הם למדו בשבת על נשק מאוד מסובך. וביום ראשון היה תרגיל עם הנשק, לא ידעתי אפילו איפה לוחצים. כזה חצי מקלעון, חצי תותח, בתוך מנהרה, יהיה כפו בחוץ. הייתי כפו, אצבעות כפויים, המשקפיים עם עדים, לא רואה כלום וזה כלום. לא ידעתי, לחצתי על ההדק, הכנסתי מתוך 20 כדורים, 19 באמצע. במקרה. אז החליטו, הוא אדם קדוש. לא, לא המפקדים, החיילים. מפקדים, במקרה יצא. טוב, עד כאן סיפורי צדיקים. מלאכה של הגופה. בית האוצר, כלל א', יעשה מלאכה עם אדם נוסף. ואם הוא ישראל, הרי פטור. שניים שעשהוה, ואם הוא גוי, זה, הוא עשה מלאכה. כן הם החידוש הזה, שניים שעשהוה. שדה חמד, אמרנו. לפי הרמב״ם, מלאכים תת יוד, מחדש דת. אבל אם הוא שומר שבת, שלא יעבור על איסור של חילול עם שבת, זה לא נחשב גוי של שבת. הרב יצחק הוטנר, פחד יצחק יגרות וכתבים יגרת נ"ו. אף על פי שגר שמל ולא טבל אינו נחשב כיהודי, מכל מקום, כיוון שהתחיל תהליך גירות, אין לו איסור לשבות בשבת. טוב, זה כבר אמרו גאוני ירושלים אז, בסיפור לפני 150 שנה. כל הקושיות האלה, על, לא רק על מל ולא טבל, אלא על ספק גר. אבל על ספק גר, כל התירוצים הולכים, חוץ מזה שאמרנו בסוף, כמן שהתחיל תהליך הגירות, הוא אמנם לא יהודי, אבל הוא לא נחשב גוי בשביל דבר כזה. אבל פה הוא לא התחיל. לכן התירוץ הזה נופל. אבל שאר התירוצים הם תקפים חוץ מהתירוץ הזה, שהיה התירוץ של הגאונים אז בירושלים. הרבה פעמים יש אחד שהוא ספק גר, לא יודעים את זה. כן? ודאי, אבל אנחנו אומרים ודאי שהוא לא יהודי. אף על פי שאינו ישראל, אבל אינו נקרא בגדר גוי בעניין הזה שעשו בשמירת שבת. זאת אותה שאלה.
הרי מה הייתה השאלה? הוא היה חולה, נו, הוא חולה. אם הוא לא יכול לטבול לעולם, הוא לא יכול להתגייר, אין מה לעשות. וגם אז, אם הוא לא יכול למול, כי יש לו דממת, המופיליה, הוא לא יכול להתגייר. בימינו יש לייזר ותרופות, נוגדני קרישים, לא נוגדני קרישות. מה? כן, קרישות. הוא לא יכול, הוא חולנו. אתה שואל, האם גר יכול לטבול בשבת? זה לא קשור לנושא. לא, זה לא קשור לנושא. הנושא הוא אם הוא לא טובל בשבת. אז אתה מציע שיטבול. זה באמת רעיון טוב. אז זה נופל כל השיעור. אז זה ביטול תורה. אבל זה חצי שבת, הוא ידיר חצי, לא? מה? אי אפשר? לא, אי אפשר לטבול בשבת, זה תיקון. תיקון כלי, תיקון זה. לא טובלים בשבת. גם כלים לא טובלים בשבת. האם גוי גמור, שלא רוצה שידעו שהוא גוי, יכול גם לעשות מלאכה במוצ"ש, או לעשות מסע? האם זה לחכיר או דיעבד? האם נכון? גוי שלא רוצה שידעו שהוא גוי, הוא עושה מלאכה מוצ"ש, אז? אז הוא מבוא איזה צדר, כי היום עלה היום. אם הוא עושה מלאכה בשבת, מוצא שבת, אז איך מזה יודעים שהוא... לא, לא יודעים שהוא גוי. כולם עושים מלאכה מוצ"ש. אבל גם גויים עושים מלאכה מוצ"ש. גוי רגיל, הוא לא יודע את כל הדברים שלמדנו. לא, הוא למד, הוא שואל. הוא גוי למדן. הוא גוי למדן, כמו הבחור הזה. אז הוא רוצה לעשות מלאכה במוצ"ש כדי שלא ידעו שהוא גוי. צריך שאנשים ידעו את ההפלאה הזה. אבל אם לא ידעו ההפלאה, זה לא עוזר לו. אז זה צריך לתת שיעור על ההפלאה. כן. זה? כל התירוצים אתה אומר שיהודי אסור לו לעבור על איסור דרבנן. זה נאמר לגבי מי שספק יהודי ספק גוי, נכון. אבל לגבי מי שמל ולא טבל, הוא לא יהודי. אז אין בעיה, הוא יכול לעשות. הגין של יהודי יותר קל מגוי, כי יהודי ששמר שבת לא חייב מיתה, וגוי ששמר שבת חייב מיתה. למה? כי יש כלל שכל מה שנאסר על בן נוח, נאסר על ישראל. אבל זה לא מדויק. באופן כללי, מה שנאסר על בן נוח נאסר על ישראל, אלא אם כן יש סיבות מיוחדות. למשל, בהמה שהיא מפרכסת. היא מותרת לישראל והיא אסורה לבן נוח. מה פירוש מפרכסת? אתה חותך את הראש לברווז, ברור שהוא מת בשחיטה, אבל הוא ממשיך לרוץ מגילו. אז לפי הגוי הוא חי, לנו הוא מת. אז אם אני אוכל זה כשר, אם הגוי אוכל, הוא אוכל עבר מן החי. אז הכלל הוא, כמו שאמרנו, אבל פה זה בגלל תנאי צדדי מסוים, שיש דבר שהוא אסור לו, הוא מותר לי. מה יכול להיות? גוי חייב, גוי שגנב חייב מיתה, יהודי שגנב לא חייב מיתה. אבל הצד השווה,
כולן אסור לגנוב, אלא העונש משתנה. גם גוי נהרג בעד אחד, ועד נעשה דיין. כל זה פרטים. קדושה חמורה לקדושה קלה. זה אם יש דבר שהוא לגמרי אסור, ועכשיו הוא לגמרי מותר. אבל פה זה לגבי פרטים. לגבי פרטים אנחנו לא אומרים ככה. אסור לא אסור. וגם שם זה נאמר בדברים שאצל הגויים הם אסורים. אסור להתחתן עם אחותו, פתאום להתחתן עם אחותו ולחילו לשם. אבל הגוי יודע וזה עניינים, עירובין או שניים שעשאו וכו'. טוב, עד כאן טיול בשאלות כבדות.